נמצא איתנו מיקי אדמון, ראש מחלקת הייטק במכון הייצוא. מיקי, מה אנחנו רואים פה? אנחנו נמצאים כרגע במיצג האפליקציות של מכון הייצוא בביתן הלאומי בברצלונה. לפנינו מיצג שמציג באופן וירטואלי למעלה מ-40 אפליקציות ישראליות בצורה ידידותית. למעשה המיצג הזה עובד בדומה לאפסטור, לפי קטגוריות. אנחנו יכולים להגיע לקטגוריות העיקריות שבהן פועלות האפליקציות. לדוגמה, באייקון של advertising, ומקבלים את כל הפתרונות של כל האפליקציות שפועלות בתחום ה-advertising. ברגע שאנחנו בוחרים אפליקציה, האפליקציה עולה עם סרטון שבצורה מאוד ידידותית מציג את האפליקציה בצורה ויזואלית, ומאפשר למעשה למעלה מ-40 חברות ישראליות שאין להן נוכחות פה לחשוף את הפתרונות שלהן לקהלי המטרה החשובים שמגיעים לפה, גורמים רציניים מחברות מדיה גדולות מכל רחבי עולם, רשתות קמעונאיות, בנקים וכל הגורמים הנוספים מעבר לקהלי המטרה של עולמות המובייל, המפעילים סלולריים, כך שלמעשה יש לנו פה חשיפה יוצאת מן הכלל, וחברות אפליקציה שהן ברובן חברות מאוד קטנות, אין להם את המשאבים להגיע לברצלונה או להקים פה ביתנים, ומקבלים את מלוא החשיפה בזכות הפעילות של מכון הייצוא.